נתחיל רגע. כן, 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 בסדר. אנחנו יכולים להתחיל את השיעור שלנו. תעשה סיבוב, תעשה סיבוב בשביל שיושב פה לידי. שבה נח. השיעור, אנחנו פרשת בהר בחוקותיי. תשפ"ג, מתחילים בעזרת השם, פרשת השבוע. כמה חידושים יפים על הפרשה. פרשת בהר, אנחנו נדבר היום על שני. נתחיל משני, זאת אומרת, נתחיל משני. אז ללכת לשני, תסתכלו איפה זה שני, איזה עמוד, תאמרו לכולם. זה? תמכרו ממכר. וכי תמכרו. כן. וכי תמכרו ממכר לעמיתך. יפה. אז איזה עמוד אתם נמצאים? י' ד' 362. אוקיי, יפה מאוד. השיעור הזה בעזרת השם יהיה לרפואה שלמה של... יוסף הבת מזל. יוסף הבת מזל, הקדוש ברוך הוא ישלח לרפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, אל נא רפאנא לה, אל נא רפאנא לה, שתחזור לביתה בריאה ושלמה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. וכן, רגע אחד, כן רפואה שלמה של היולדת, דורית בת, דורין בת, בת ליליאן, וכן של הילד, שעכשיו לא מזמן היה לו ברית מילה, מה השם שלו? יצחק בן בן ציון. וגם כן לבן שלכם שנולד, וזה בשעה טובה, איך קוראים לו? איתן. עוד נתתם לו שם, אבל... לא, אבל יש את זה, אנחנו נקרא לו תינוק, אה, ברוך הבא, כך חומש. אנחנו נקרא לו תינוק בן אנה, נכון? יפה מאוד. וזה רפואה שלמה. יש לכם עוד רפואות שלמות? כן. וגם כן, רפואה שלמה של אברהם בן אדל. יהושע בן פרחה. יהושע בן פרחה, רפואה שלמה. ושלמה בן יחזקאל, רפואה שלמה, ולהבדיל, שהקדוש ברוך הוא ישלח לכל אלה רפואה שלמה, 120, להבדיל ביניהם למתים, עילו נשמת, מרגרית בת מזל, וסמי ססון בן מרגרית, וכן לעילו נשמת לאה בת רחל. כן, נפטרה אתמול. רחמים בן מזל. קטש, כן. רחמים בן מזל. רחמים בן מזל, גם כן. אני הכרתי אותה, הכרתי אותה טוב מאוד, כן, הכרתי אותה, אישה מיוחדת, מיוחדת, אישה צדקת, אימא של מוסה ונתן, של כל האלה, אישה מיוחדת, באמת. שמשלח לנו נחמה והצלחה וברכה בעזרת השם. פרשת השבוע, אנחנו נקרא, אנחנו, הטאפיק שלנו עכשיו יהיה על דינים של הונאה. הונאה. מה זה הונאה? מה זה להונות? כן, זה יעני את הטריק. להונות is to trick someone. זה להונות אותו. עכשיו תכף נראה שיש כמה סוגים של הונאה. We're gonna see it. בוא נתחיל את הפסוק. וכי תמכרו ממכר לעמיתך, או קנו מיד עמיתך, אל תונו איש את אחיו. אנחנו עכשיו מדברים על אדם שמוכר או קונה משהו. כשאדם מוכר דבר לחברו, או קונה דבר מחברו, עשו לו להונות את אחיו. לא תונו, כן? אל תונו, התורה אומרת. מה זה אל תונו איש את אחיו? ראשי הסביר, כשאתה מוכר, כן, לחבר שלך, אתה מדבר פה על, תכף אנחנו נראה את השינויים בפסוקים, לחבר שלך, עמיתך, עמית, מה זה עמית? חבר. עם ישראל. לא, עם, זה משהו אחד. עמית, עין, מם, יו, תף, עמית. לא משתמשים בזה הרבה, בארץ, משתמשים בזה, זה ככה שפה גבוהה. עמית, מה זה? חבר. כן? עמיתך. אז הוא אומר, וכי תמכרו ממכר לעמיתך, או קנו מעמיתך, יש לך מצווה למכור ליהודי, לחבר שלך, כן? לעמיתך. אל תונו איש את אחיו, אל תונו אחד השני. ראשי הסביר איך זה יכול להיות, איך יכול להיות עניין ההונאה. פה לפני כן, בראשון, בעליית ראשון, מתחילת הפרשה, אנחנו מדברים על איזה דינים של השמיטה, נכון? כן. ואחר כך מה כתוב? ביובל, ישוב איש לאחוזתו ואיש למשפחתו ישובו. זאת אומרת, איך הפסוק אומר? איש למשפחתו תשובו, נכון? מה זה ביובל? 50 שנים. 49 שנים. איש לאחוזתו ואיש למשפחתו תשובו. אז מה זה בשנת היובל? יובל זה 7 times 7, כמו ספירת העומר. 7 times 7, 49 years.
עברנו את זה לפני כמה שנים. שמיטה, אתה מדבר על שנת שמיטה? לא, יובל. יובל, אני לא יודע, אין לנו היום נבלות. אנחנו היום לא סופרים נבלות. אבל היה... יכול להיות שהיה, אני לא יודע. זאת אומרת, אני לא מתמצא, לא בקיא בעניין הנבלות. אבל היום לא סופרים את הנבלות, סופרים רק את השמיטות. כן, לא חייב להיות בן 49, יכול להיות שנולדתי באמצע ואני אהיה בשנת יובל. אבל באמת להלכה, אין לנו היום דיני יובלות, אבל שמיטה כן יש לנו, דינים של שמיטה יש. אז עכשיו, בשנת היובל, כל הקרקעות שמכרנו, אנחנו מוכרים קרקע. אדם רוצה לעשות כסף, רוצה להרוויח כסף. מוכר את זה לחברו. כמה אתה מוכן לשלם לי על הקרקע? אז זה לא סתם כמה, מביאים שמאי, אג'סטר. שמאי? כן? כן, תודה רבה. אג'סטר או אפרייזר? אפרייזר, אוקיי. כן, הוא בא, הוא מסתכל, בודק כמה האדמה הזאת יכולה לעשות. מיליון דולר, 2 מיליון דולר, 3 מיליון, לא משנה. ואתה נותן לו, אבל רגע, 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 זה לא כמה היא מוציאה. כמה שנים נשאר לך עד ליובל? כמה שנים נשאר לך עד היובל? 3 שנים, 4 שנים, 5 שנים? עכשיו, אם נגיד זה 4 שנים, מוציאה בשנה 100 אלף דולר. נגיד, for example, 100 אלף דולר. כן? יש לך 500 אלף דולר, 5 שנים, 500 אלף דולר. בא הבן אדם הזה, אומר לך, טוב, אני מוכר לך את זה, נגיד, 600 אלף דולר. בסדר? לא, נורמלי, נכון? רוצה לעשות רווח 100 אלף דולר, בסדר? הוא, אבל מה אומר לך עכשיו? השדה לא מוציאה 100 אלף דולר, מוציאה 250 אלף דולר. למה הוא יודע? עוד 5 שנים, השדה הזאת שעכשיו מוכרים, למי חוזר? לבעלים שלה, הוא רוצה למצוץ אותך, הוא רוצה להוציא לך יותר כסף. אז מה הוא עושה לך? איך לא, זה, אתה תראה, תסתכל איזה יופי, תסתכל איזה תבואה. נותן לך לחשוב שהשדה הזאת באמת שווה יותר. יותר שווה. ואז אתה קונה אותו ביותר דמים. היא באמת שווה סך הכל 500 ל-600 אלף דולר מקסימום שהאדם יכול לעשות. הוא מוכר אותה במיליון דולר. גנב. זה, אבל למה הוא, אם היה יודע, קונה, יפינו, לא היה קונה, אבל בגלל שהוא קצת תמים, לא מבין בדבר הזה, לא מבין כל כך בדינים של, של, של קרקעות, אז מסכן, שילם לו על זה מיליון דולר. זה נקרא הונאה. זה מן התורה אסור. איך אנחנו רואים? הוא אומר, במספר שנים, פסוק הבא, תדבר, במספר שנים אחר היובל, תקנה מאת עמיתך. במספר שני תבואות תמכור לך. לפי רוב השנים, תרבה מקנתו. ולפי מאות השנים, תמעיט מקנתו. רש"י אומר, פעמים שהמוכר מתענה, ופעמים שהקונה מתענה. איך זה יכול להיות? פעמים שהקונה... הוא יודע שהשדה הזאת היא באמת שווה הרבה כסף. שווה המון כסף, הוא יודע, יכול להוציא משם 200 אלף דולר כל שנה. לא, זה באמת לא שווה, קולט העניינים, קולט הזה. זה שמוכר, לא יודע איך לעבוד את זה. לא משנה, בסדר. אף על פי שאתה יודע שזה שעומד מולך הוא תמים, אסור לך לעשות עליו על הגב שלו כסף. זה הנקודה פה. אנחנו רגילים שברגע שהבן אדם קצת חלש, בום, נותנים לו מכה. נותנים לו מכה. הוא לא מבין קצת בעניינים האלה, הוא לא מבין כמה, נגיד, כמה האדם הזה עכשיו, כמה הדזן של הבגדים שווה. לא מבין. מה אני עושה? אני מערבב אותו. כן, זה מפה, זה לא מצ'יינה. היום זה כבר לא צ'יינה, זה ייצור איטליה. זה ייצור איטליה made in China. איך זה יכול להיות ייצור איטליה made in China? לא מבין. אבל פעם אחת ככה מכר לי חליפה. Made in Italy, כתוב Made in China למטה, איך זה יכול להיות? Designed in Italy. סלאם, איזה דיזיין, בטאטה. תפרו לך תיק בצ'יינה. כן, לא תפרו אותה בצ'יינה. אייפון כתוב, Designed in California, Made in China. כן, עושים עליך, עכשיו ברגע שאתה קולט הבן אדם שהוא להוט על הדבר, כן, הוא, או שאתה רואה שהבן אדם מסכן צריך כסף. אתה קולט שהבן אדם זקוק לכסף, חזית, מסכן, הפסיד את הבית שלו, הפסיד, אני יודע, מפסיד כסף בביזנס. מסכן, אז מה אתה רואה? אתה רואה, הוא זקוק לכסף, אתה אומר לו, טוב, אני אקח לך עכשיו, אני אעשה לך מחיר דיל, רק בשבילך. רק בשבילך אני אעשה. כן? אני אתן לך את זה בפחות כסף. ובאמת היא שווה יותר כסף. זה נקרא הונאה. זה הונאה במה? בקרקע. זאת אומרת, בביזנס. ביזנס. באמת... יותר טוב להביא את זה בחינם, להגיד מה זה 400 דולר בין חברים? לא בחינם. לא, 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 לא. אתה מותר לך לעשות עד שטות. מותר לאדם להרוויח בביזנס עד שטות. מה זה שטות? שטות זה סכום של כסף
שאדם מותר לו להריח. עד, נגיד, עד 20% אני חושב. רגע, הרב, אם הוא קנה את זה ב-200, השאיר את זה לשנתיים, הפסיד 100, הוא אסור לו לעשות חזרת המאה שלו? למכור את זה ב-300? לא. לא? מה פתאום? אז מה, זה שהפסדת, הוא זה שקונה לך צריך לסבול את זה שאתה הפסדת? איזה מין דבר זה? זה שהפסיד 300, הוא יפסיד 200. ישראל לא עוד פעם מאה. עוד פעם. אנחנו צריכים להסתכל על זה, אנחנו צריכים להסתכל על הדבר הזה בתור אחד, כאילו זה אח שלך. עוד לחבר. תקשיב, כאילו זה אח שלך. אתה, זה הבן אדם שיושב פה, זה אח שלך. עכשיו מה? וזה הנקודה, מה אתה חושב? למה אנשים מפסידים מיליונים של דולרים? למה אנשים לא עושים כסף? כן, לא הולכים ביושב. אם אדם ילך ישר, כן, הקדוש ברוך הוא, יש לו דרך, איך לסדר. אומר אחד, אמר לי, הלכתי הכל לפי הספר, הפסדתי את כל הכסף שלי. רמאי, נוכל, אתה שקרן הכי גדול. אוקיי, אז קנית ב-20, אתה אומר לו, תשמע, חברי, אני רוצה, קניתי ב-20, רוצים כוח את זה ב-100. כן, יפה מאוד. כן. אתה, אם אתה אומר לו, כמה באמת זה שווה וכמה אתה רוצה לעשות עליו, אתה לא מונה אותו, אתה לא משקר אותו, אתה אומר לו, זה מה אני רוצה לעשות. היום אתה הולך אצל חמי, שיהיה בריא, אני אומר לך ישירות, אדם הולך אצל מוסכניק בדרך כלל, כן? הוא אומר לך, זה הלך, הפלאגים הלכו, הפלטינות הלכו, זה הלך, שמן ברק, שמן זה, שמן זה. אתה בא בשביל דבר אחד קטן, אתה יוצא משם עם ליסט שלם של משהו, כי מסכן צריך $50, יצאת משם $500, כן? וזה בסופו של דבר אתה אומר, עזוב, לא רוצה את האוטו, תיקח אותו, תקנה אותו. תקנה אותו, אוקיי, $1,000 תביא לי. כן, עושה עליך עוד יותר כסף. מסכן, הבן אדם לא מבין ממכוניות. חמי, הוא מוסכניק, שיהיה בריא, הוא, אין לו אצלו חשבון. הוא לא מתבייש מאנשים. הוא יודע, עושה על זה, נגיד, $100, אומר, אני עושה עליך רווח $200. אתה רוצה, אתה רוצה, אתה לא, לך מישהו אחר, מה אתה בא אליי? אני, זה הסכום שאני עושה. הוא אומר, הוא לא מתבייש להגיד, מה קורה? אנשים לפעמים מתביישים להגיד לך מה הם מרוויחו. שלא תתחיל לעשות עליהם, כמה הוא מרוויח, כמה הוא עושה בשנה, כמה זה, כמה זה, אז הבן אדם מפחד, הוא לא רוצה להגיד, אז מה הוא עושה? מספר לך סיפורי סבתא. אבל אדם שלא מתבייש, אומר על כל הפנים, אז הקדוש ברוך הוא שולח לו את הברכה. ושולח לו, ושולח לו, ושולח לו, והקדוש ברוך הוא לא מפסיק לשלוח ברכה לאדם שהוא ישב. אדם שהוא אמיתי, לא לפחד להיות אמיתיים בביזנס. ועכשיו פה, תכף אנחנו נדבר, אני רוצה להגיע לנושא הזה של אמונה בקדוש ברוך הוא. שאלה מאיר, בית דין, אתה לוקח את הבן אדם לבית דין על זה? בוודאי, בוודאי, אם היה הונאת ממון, ודאי שאפשר. אתה, ודאי. עכשיו רגע אחד, אני צריך להגיד לכם דבר אחד. הרמב"ן שואל על ראשי, הרי אנחנו יודעים שבקרקע, ב-real estate, אין דין של הונאה. אין הונאה. איפה יש הונאה? במטלטלין. מטלטלין, זה נקרא מטלטל, משהו שאתה יכול לטלטל אותו, משהו שאתה יכול לקחת אותו. בנכסים שהם מטלטלים, שאתה מרים אותם. אבל בקרקע אין דין של הונאה. זאת אומרת, אני עכשיו, הבית שלי שווה עכשיו $100,000, אני לא רוצה לעבור מהבית שלי. למה? נוח לי פה, טוב לי פה, אני רוצה למכור אותו $1,000,000. ואתה רואה שהאדם הזה בכוח רוצה למכור דווקא את הדבר הזה. אין דין של הונאה באפואר, אף על פי שבאמת יש קצת דין של הונאה, טיפה דין של הונאה, אבל לא באמת. איפה יש דין של הונאה? במטלטלין. דברים שאתה מוכר אותם מיד ליד. אז תפוחים, מטלטלין? או, אז הרמב"ן שואל, איך השי מסביר את לפי פשט הפסוק, נכון, הוא צודק, אבל איך השי מסביר את זה, הרי פה אנחנו מדברים על שמיטה, מדברים על קרקע, אז איך השי מסביר שיש פה דין של הונאה בקרקע? הרי אין, הגמרא כותבת, אין דין של הונאה בקרקע. איך זה יכול להיות שרש"י הסביר את זה הכל בדיני הקרקעות? הרב חידה, וגם ראיתי שהחתם סופר הסבירו את זה בצורה מאוד יפה. הרי זה לא סתם קרקע. אתה לא מוכר רק את הקרקע. על מה אתה מוכר? את התבואה, את הפרודוס, very good. את מה שהקרקע הולכת להוציא. זאת אומרת שהאדם עכשיו לא אכפת לו על הקרקע. על מה הוא מסתכל עכשיו? על מה שכבר קצרת, על כל התבואה, הוא רואה כל התבואה מסודרת, ככה הוא מסודר יפה, הוא רואה את הארגזים, הוא רואה את הפירות, הוא רואה את החיטים. זה כבר לא נהיה, זה כבר לא קרקע. על מה הוא מסתכל? הוא מסתכל על המטלטלין. על מה הוא יכול להרוויח במטלטלין. לכן רש"י הסביר את זה בצורה הזאת. אבל אפשר להסביר, יש עוד כמה תירוצים לדבר הזה. טוב, זה הונאה ראשונה. זה נקרא הונאת ממון. אסור להונות את חברך בממון. כל דבר שהוא שייך לכסף, צריך להיזהר לא לשקר לחבר שלך. אדם הולך עכשיו,
הולך, אתה עושה לו, אתה היום די-ג'יי, כן? סתם, עלה לי די-ג'יי, ניסים, כן? עכשיו, באמת, במרקט, אתה יודע, די-ג'יי זה בין $1,000 ל-$15,000. נגיד, זה המרקט. באמת, אתה רוצה לעשות מכה טובה על הבן אדם הזה, אתה יודע, ברוך השם, לא חסר לו כסף, אבל אתם מכירים מהבית כנסת. אז אתה אומר לו, יא חביב אלבי, אני אוהב אותך. אני, בשבילך, אתה יודע, בדרך כלל בשוק, אני אכתיב דוק. אחרי הוא תדע שהוא לא יבדוק. למה הוא סומך עליך, אתם חברים. בשוק, 20-25,000 דולר לוקחים. אני אומר לך. אבל מה? אני לך אקח 14. מותר לו לקחת את ה-14, אבל מה הוא עשה כשהוא אמר לך את הדבר הזה? הוא גרם לך להבין שהוא עושה לך מחיר טוב. באמת, הוא לא יכול לקחת את ה-15 כי אף אחד לא ישלם. אבל הוא קולט שהאדם הזה לא מבין בשום דבר. אין לו זמן לעשות את הבירורים שלו, אין לו זמן לעשות שום דבר, אז הוא אומר, יאללה, אתה יודע מה, כבר האדם הזה כזה תמים, דפוק לגמרי, יאללה, בוא נדפוק אותו עוד יותר. אתה מבין? אז מה הוא עושה? הוא אומר לו, מה, תביא 13, תביא 17, עושה רבי רק בשבילך. באמת, מחיר טוב זה לא 13-14, כי זה המחירים האמיתיים שבשוק. מחיר טוב זה 10. 10 זה מחיר טוב. 7 זה מחיר טוב. 1,000 זה מחיר טוב. אבל 14, 13, 15 זה כבר מחירים. אז אתה... אז מה, נתן לו הרגשה טובה שהוא קיבל דין טוב. לא, זה... או, בדיוק. תכף אנחנו נראה את זה בגמרא. תכף אנחנו נראה את זה בגמרא. לא לתת לאדם הרגשה טובה בשקר. זה הונאה. מה פירוש המילה הונאה? לא שקר. זה לא סתם אני משקר לך. שמע, אני אוהב אותך, ואתה לא אוהב אותו. זה, יש פה יותר מזה. הונאת ממון... זה כאשר האדם חושב שהוא קיבל את הדיל הכי טוב של החיים שלו, ובאמת הכניסו לו אותה כמו שצריך, מאחורי הגב, וגם כן מאחורי האוזניים הכניסו לו את זה. כן, עם האלמנט והכל. זה נקרא הונאת ממון. האדם הזה שילם תבין ותקילין, ובאמת על משהו שלא שווה כלום. או על משהו ששווה מאוד פחות ממה שהוא שילם. טוב, זה הונאת ממון. ככה רש"י כותב, שמדברים פה על הונאת ממון. עכשיו תלכו לפסוק... פסוק י"ז, מה כתוב פסוק י"ז? ולא תונו איש את עמיתו, ויראת מאלוהיך, כי אני אדוני אלוהיכם. עוד פעם, ולא תונו. אמרת לי לפני כן ולא תונו, אל תונו. כן? לפני דקה אמרת לי פסוק י"ד, אל תונו איש את עמיתו. עוד פעם, אתה אומר לי, ולא תונו איש את עמיתו. בשביל מה אתה צריך להגיד, ולא תונו, עוד פעם, אתה חוזר לי, ולא תונו איש את עמיתו. רש"י כותב, כנזהיר על הונאת דברים. פה כבר לא מדבר על כסף, פה אנחנו לא מדברים על כסף, פה אנחנו מדברים על מילים, דיבור בין אחד לשני. אתה רואה בן אדם, אתה לא סובל אותו, יש לך הרבה בעיות איתו. אתה הולך אצלו, שם את היד שלך על הכתף שלו, I love you, כפרה עליך, מחשימו בזכור. כן? זה נקרא הונאת דברים. אתה משקר אותו בדברים. מאחורי הגב שלו. זה אחד בפה, ואחד בלב, כן? אדם שהוא, כן? עכשיו, אם אמרת לו כבר פעם אחת שאתה לא סובל אותו, כן, והוא יודע את זה, אז הוא יודע שאתה לא סובל אותו, הוא יודע שיש בעיות, אז זה לא נקרא הונאת דברים. אבל יש פעמים שיש הונאת דברים שהם לא מורגשים כל כך. כמו למשל, הגמרא אומרת, אל יסרהב אדם בחברו, הגמרא מסכת חולין. זה אל יסרהב. אתה, יש לאסיריין מנהג, מנהג רע. תפדלו. כן, אחד, אומר לך תפדל, תפדל, מה תפדל? אתה, אשתך עם פיג'מה, כן, אם הוא יתיינס הביתה, היא תראה בך ובוא ביחד. מה אתה תפדל לו? מה איזה שקר? למה אתה משקר? אתה מה עכשיו, imagine שבאמת הוא ייכנס אליך הביתה. אתה באמת לא רוצה ש... אבל תפדל לו, תפדל לו, תפדל לו. You dressed up, you're going to your... זה בעיה, אסור להגיד את הדבר הזה אם אתה לא מתכוון לזה באמת ואין לך את האפשרות לקבל אותו. אם יש לך את האפשרות לקבל אותו ואתה מתכוון לזה באמת, זה ודאי, זה הכנסת אורחים של אברהם אבינו. אברהם אבינו לא אמר שלושה אנשים האלה תפדלו תפדלו ולא היה לו מה לתת להם. הוא עמד עליהם, כן, והוא הפציר בהם, אל נא תעבור מעל עבדיך, פליז, בבקשה, אל תעבור מהבית שלי, אל תלך מפה, אני רוצה שתיכנס אליי, מתחנן בפניהם, יוקחנה מעט מים, אני לא יכול לתת לך הרבה, אל תחשוב שאני אתן לך הרבה, מעט מים, ורחצו רגליכם, וישענו תחת העץ, והכחפת לחם,
מה אומר להם? מים, לחם וצל. זה מה שיש לי לתת לכם. אין לי יותר מזה. אז מים בראש שלהם? טוב, נאכל איזה ביס של, של לחם, נשים קצת לבנה, ונאכל וחלס נבא, ונלך הביתה. לא, מה הוא עשה? ואל הבקר רץ אברהם. אומר מעט ועושה הרבה. זה מותר. אבל אחד בא אליך, אומר לך, בוא, אני אתן לך פרות, כבשים, אלים, עתודים, בנשנה. מה? ובאמת מה הוא נותן לך? נותן לך כבש שהוא שחט לפני 100 שנה, והוא ככה דנדל כזה, ועוד שנייה בא לך להקיא אותו. מה? אמרתי לך כבשים, נתת לו כבש, אבל ישן, שאתה רוצה לזרוק אותו, כבר בין כך אתה רוצה להתפטר ממנו. אתה רוצה להכיל אותו עם זה. כן, אז זה נקרא ששיקה, זה נראה, עונית אותו בדברים. עונית אותו בדברים. יכול להיות שלא יש מלמות, אבל אתה רוצה להתפטר מזה. יש לך דברים, אתה רוצה להתפטר, ואתה אומר, במיוחד בשבילך פתחתי את זה. במיוחד בשבילי פתחתי את זה, אתה רוצה לזרוק את זה. כמו מתי זה קורה? ישר אחרי פורים. כן? יש לך כל כך הרבה דברים שאתה רוצה לזרוק, אתה כבר יודע שזה... כבר אתה יודע שזה למטלה, זה חמץ שעבר עליו הפסח, כן? ואתה בא, אתה אומר, במיוחד בשבילך פתחתי את זה. איזה במיוחד ואיזה בשבילך. לא פתחת, אתה רוצה פשוט לזרוק את זה. אין לך למידה, אתה דוחף לי את זה, למה? אתה רוצה לזרוק, לא חרם? כן, יש את אנשים עם שיגעון, חרם. בל תשחית, בל זה, בל זה, איזה שטויות. כל הדברים האלה שטויות והבלים. יש עניין של בל תשחית, אבל יש דברים שאתה צריך לזרוק, זורקים. מה זה הדברים האלה שאנשים לא... לא, אסור לזרוק, אסור לזרוק. יש תלוי מה אסור לזרוק, ויש דברים שמותר לזרוק. אדם עכשיו אומר לי, בערב פסח אדם אמר לי, אתה יודע, שריפת חמץ זה בל תשחית. אמרתי לו, חביבי, אתה יותר טוב מחכמים? חכמים אמרו לך, אתה צריך לשרוף. מה אתה יותר, נהיית יותר צדיק מהם? בל תשחית. אין בל תשחית בשריפת חמץ. יש מצווה לשרוף את החמץ. אין בל תשחית. אז אל תשקר לאדם הזה שאתה פותח את זה בשבילו באמת, וזה לא בשבילו. אז מה אתה רוצה שתגיד לבן אדם, אני לא אוהב אותך? ככה, אני לא מבין. לא. אל תגיד כלום. אל תגיד כלום. לא צריך להגיד. לא צריך. אתה לא צריך להגיד לו. אל תבוא, אל תלך, שום דבר. כן, שלום, שלום, מה שלומך, איך אתה מרגיש? שלום על ישראל, גצת. כן? אתה רוצה להיות קצת נייס לבן אדם, כן? להגיד לו, חזק וברוך, מה שלומך, יפה מאוד. Things that he's doing, that is good, בסדר. אבל לא להגיד לו, I love you, ואתה לא אוהב אותו באמת. אתה לא, אתה משקר, אתה לא באמת אוהב את הבן אדם. צריך לשים לב לדברים האלה. אחד, יש לו יין, לא, אם אתה אוהב אותו בסדר, אז תגיד לו. אחד פתח יין, כן? אמר, אתה יודע, זה יין, חבר על הזמן, זה 200 דולר במיוחד בשבילך. באמת, זה יושב אצלו בפריג'ידר, הוא פתח אותו, הוא לא כל כך אוהב אותו, הוא באמת יין יקר, אבל הוא אומר, פתחתי זה במיוחד בשבילך. אסור, אתה צריך להגיד לבן אדם, יש לי יין של 200 דולר, אני לא כל כך אוהב אותו, אבל הוא מאוד יקר, כבר פתחתי אותו, תטעם, תראה איזה יין משובח עם זה בעינייך טוב. אז גם כן, נתת לו להרגיש טוב, כשאתה נתת לו, אמרת לו שזה 200 דולר, כן? אולי הוא אוהב את זה, אתה לא אוהב את זה, it's a different taste. You have a different taste, he have a different taste, no problem. אבל להגיד לו, אני פתחתי את זה בשבילך ולא פתחת את זה בשבילו, זה אסור. עכשיו, אני אגיד לכם משהו ואחר כך יהיה לי קצת בעיה עם מה שאני אומר לכם, כי הגמרא היא סותרת את מה שאני אומר. אבל בוא נתחיל. בפסוק י' אנחנו רואים ש... וכי תמכרו ממכר, אני חוזר לזה, וכי תמכרו לממכר לעמיתך. נכון? לעמיתך. מה זה עמית? חבר. Right? We say explain. עמית is חבר. It's a friend. או קנו מיד עמיתך. גם כן. מה זה קנו? או שאתה קונה מהחבר שלך. אל תונו איש את אחיו. פתח מעמית ונבניה אח. איך זה יכול להיות? הסברתי שזה באמת ככה. אדם הולך לקנות או למכור דבר, הוא לא מוכר וקונה דברים לחבר, לאח שלו. כולל אנשים, strangers, סתם אנשים ברחוב, עמית, זה חבר, אנשים שהם ידידים שלך. זה גם כן לא רעך, התורה לא השתמשה במילה רעך, ועכשיו אני כבר מסתדר לי הדבר שכבר התבלבלתי איתו, עכשיו זה הכל בסדר, אני תכף אסביר לכם גם כן. עמית, יש חבר ויש ידיד. זה שתי דברים שונים, לא אלברט ידיד שלא הגיע היום, אני לא מדבר עליו. אני מדבר על ידידים, לשון friend, כן? יש good friend, ויש best friend, ויש friend, ככה באנגלית. כן? עמית זה רגע, גבוה. לא, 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 לא אמרתי גבוה. אמרתי חבר. אמרתי עמית זה חבר, לא, התכוונתי להגיד שהמילה בעברית, it's a sophisticated word. זה לא מילה שמשתמשים בה ברחוב. זה התכוונתי. כמו מחילה.
כן, במקום סליחה הוא ממחילה, כן. אז עכשיו יש לך עמית. עמית זה מישהו שאתה מתעמת איתו, אתה מדבר איתו, אתה נפגש איתו, אתה, יש לך אינטראקציה איתו, כן? אינטראקשן. כן, קונברסיישן. חבר זה כבר קצת יותר גבוה מעמית. מה זה החבר הזה? זה... לא, זה חבר, אתה משתתף איתו דברים קצת יותר, בוא נגיד, קצת יותר אינטימיים. חבר טוב, אתה משתף איתו את הסודות שלך. שלמה המלך אומר, רק לחבר טוב, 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 אתה משתף איתו סודות. ובן אדם אחד. כי אם זה כבר יותר משתיים, זה כבר לא סוד. שלושה אנשים, זה כבר לא סוד. לא, אצלנו אם בן אדם אחד יודע, זה כבר לא סוד. לא, מה פתאום. שלמה המלך אומר לך מה סוד, לא אנחנו מחליטים מה סוד. כן, אבל אם יש לך חבר טוב, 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 אתה אומר רק לבן אדם אחד, אז... למה? אם בן אדם אחד, רק בן אדם אחד יודע והשני לא יודע, אז לא יהיה אפילו את הקונטקט ב-I, כשהם מדברים, כששתי החברים מדברים ביניהם, לא יהיה, הוא לא ינסה, כי אם הוא יודע משהו והוא יודע משהו, ירמזו אחד לשני בעיניים, ואז זה ייפתח. אז זה כבר אין, זה כבר לא סוד. אבל כשהבעל המעשה מספר לבן אדם אחד, he's not gonna, not gonna say it, he can keep the sword, he can keep the secret בלב שלו, וזהו. עכשיו, חבר, בתורה לא קוראים לחבר חבר, קוראים לחבר רע. כן? רעך כמוך, רעך. עכשיו, מי זה הרעך? זה חבר כבר יותר טוב. חבר מאוד מאוד טוב, אנחנו לא קוראים לו חבר כבר, אנחנו קוראים לו אח. כמו בארץ, אחי, אחי, כן, כולם אחיך, זה לא יכול להיות אחי, אחי. מה זה אחי, אחי? כולם יהיה את האחיך. כל ישראל אחים הם אומרים, אבל זה לא נכון. אח זה... זה אדם שהוא קרוב אליך מאוד מאוד. ועכשיו נסביר את הדבר. אף על פי באמת שכל ישראל באמת צריכים להיות בגדר של אחים. צריך להלכה, ככה צריך שיהיה. אבל עכשיו נתחיל. וכי תמכרו ממכר לעמיתך. מה זה לעמיתך? סתם בן אדם שאתה מתרועה, מדבר איתו. או כאן אומר לעמיתך, או שאתה קונה מישהו שסתם ברחוב, בשוק. אל תונו איש את אחיו. אפילו שהוא סך הכל בן אדם שאתה סך הכל מדבר איתו, הוא צריך לעלות לדרגה של מה? לא של עמית, של אח. כשאתה תסתכל עליו בתור אח, you're not gonna do it. You're not gonna lie to him. אתה לא תשקר לו, אתה לא תונה אותו אם זה אח שלך. אם זה לא אח שלך, סתם בן אדם ברחוב, so אתה, אכפת לך. אבל כשאתה רואה שהבן אדם הזה מהו, הוא אח שלך, אתה לא תשקר עליו. למה? אדם שמכיר, אתה יודע שאח שלך, מסכן, יש לו בעיות בפרנסה. אתה אין לך לבן אדם, רוב בני האדם בעולם, אני לא מדבר על בהמות גסות שלא עובדים על המידות שלהם בחיים שלהם. אני מדבר על בני האדם רגילים נורמליים. אתה אין לך לב ללכת ולגנוב מאח שלך שאתה יודע שאין לו כסף. You know that he don't have money. You know that he's in trouble. יש לו בעיות, לקחו לו את, עקלו לו את הבנק שלו. He have no bank account. He have no credit card. He have nothing. אין לו שום דבר. אתה יכול, אתה יש לך לאח שלך, אח קרוב אליך. אתה תשקר עליו? אתה תמכור לו משהו הפוך, אתה תלך לאח שלך, אתה תעזור לו, נכון? זה אח שלך. הוא אומר, גם כן כשאתה הולך לעמיתך, כן? אל תונו איש את מי? את אחיו. מה זה את אחיו? You should look at him as what? As brother. אז רגע, אז אם ככה, למה בפסוק זה אני חוזר למילה עמיתך? ולא תונו איש את עמיתו. הוא אומר, עדיין, if still you don't look at him as a brother, אתה לא מסתכל עליו כמו אח. עדיין בעיניך הוא סתם בן אדם סטרנג'ר מהרחוב, עדיין עמיתך. אתה יודע מה? ויראת מאלוהיך כי מה? אני אדוני אלוהיכם. I'm your God, או לא כתוב אני השם, רק אני השם. אני אדוני אלוהיכם. מה זה אלוהיכם? אני האלוה של כולכם. זאת אומרת, מה מחבר את כל עם ישראל ביחד? שיש לנו השם. אתם בכל אופן אחים. Even if you don't think, אתה לא חושב שזה אח שלך, אני אלוהי אלוהיכם, האלוה שלך ושלו ביחד. ואם אני האלוה שלך ושלו, זאת אומרת שאתם מה אתם? אתם אחים, ואסור לך להונות אותו. זה הפירוש למה התורה הלכה מצד אחד לצד אחד. אז בוא נתחיל. וכי תמכרו ממכר מיד עמיתך, stranger, או קנו, או you buying from a stranger, עמיתך, סתם בן אדם. אל תונו שתחיו. אתה צריך מה? תסתכל עליו כמו אח. אם אני עדיין לא מסתכל עליו כמו אח, ולא תונו שתעמיתו, עדיין אתה מסתכל עליו כמו מה? כמו סטרנג'ר, כמו עמיתו, סתם בן אדם.
תזהר מהשם, בדיוק, חף אללה, בדיוק. זה מה אתה צריך להיות? תזהר, תפחד מהקדוש ברוך הוא, ויראית, אני אמרה אלוהיכם, האלוה שלכם, של כולכם, שזה מצוות האחדות של להסתכל על כל אחד בתור אח. עכשיו אנחנו מבינים. עכשיו אני אסביר לכם מה היה לי בעיה בראש. הגמרא, מסכת חולין, בדף צדי ד', הגמרא כותבת דבר כזה. שולח אדם ירח לעובד כוכבים שגיד אנשי בתוכה מפני שמקומו ניכר, צד ג' עמוד ב' למטה. אדם רוצה לשלוח מתנה לחבר שלו, עובד כוכבים, גוי, לא יהודי, גוי. אתה עכשיו שחטת בהמה, יש מצווה להוציא את החלב, ולא לאכול, מצווה לא לאכול חלב, נכון? יש גם כן מצווה לא לאכול את מה? את גיד אנשי. אז מה עושים? עושים ניקור. יש אדם מיוחד, לא השוחט. זה ספיישל פרסן, הוא יודע את כל המקומות איפה צריך לנקר. יש שומן שצריך לנקר, זאת אומרת חלב. החלב והשומן הם לא אותו צבע דרך אגב. החלב הוא יותר צהוב. כן. אתם משפחה של שוחטים אתם. כן, בשכונת הבוכרים אתם, זה המשפחה שלכם, זה מזרחי. כן, כן, משפחה יש להם מטליז רציני. אז מי שיודע טוב, הוא יודע, ליה, החלב, כן, היא צהובה. אנחנו קוראים לה הכל ליה היום. ליה זה הכל, זה השומן, זה החלב, אבל זה לא נכון. ליה, קוראים לזה ליה, בעברית איך קוראים לזה? עלייה. א', א', ל', י', ה', עלייה. בערבית ליה. ליה, כן. זה כמו בעברית כמו בערבית, אותו דבר. אבל מה זה העלייה? העלייה זה החלב המכסה את הקרב. זה החלב, אז זורקים אותו, זה בז'. השומן הוא יותר לבן. אז המנקרים הם יודעים איפה צריך לנקר, איפה לא צריך. מאחורה, מאחורה גם כן יש שומן ויש גם כן גיד. ויש גיד שהוא ספיר, יש גיד אורייתא ויש גיד שהוא דרבנן. אז צריכים לדעת איפה הוא. אלה המנקרים יודעים את הכל. עכשיו, אתה רוצה לשלוח לעובד כוכבים את הירך. ירך זה הפאי, כן? אתה רוצה לשלוח לו את כל החלק, אתה שולח לו את כל הירך, מתנה. אני עכשיו עשיתי שחיטה, כן? בקרוב על אבא שלך גם כן נשחט אותו, על הגוי הזה. ועכשיו מה אנחנו רוצים? זה רוצים לשלוח לך מתנה. למה? אתה שכן טוב, אתה אדם טוב. אגיד אנשי בתוכה. או, רגע. אז הוא אומר, שגיד אנשי בתוכה, זה נמצא בפנים. הוא אומר, למה? מפני שמקומו ניכר. המקום שלו ניכר, זאת אומרת, אתה יודע, הגוי רואה, זה כל החלק, הוא לא הוציא את הגיד. הגמרא אומרת, שלמה אין, חתוכה לה. שלם, כל החלק, מותר לך לשלוח לגוי. אבל חתוך, אסור לך. הגמרא שואלת למה? הגמרא אומרת, כמה סיבות, אולי שאם זה חתוך, כן? יש חיתוך מסוים של היהודים, וגם כן יש הכרזות, היו מכריזים בבית הדין, כמה פרות חתכו, מה מותר, מה עשו. בית הדין, לא כמו היום, אתה יש לך שוק של הבשר, הוא ענק, אתה לא יודע מה. בזמנם היו שוחטים, נגיד, 50 פרות, בדין היה מכריז מה שחטו, מה לקחו, מי קנה, מה קנה, היה סדר, כולם היו יודעים כל אחד מה לקח. אז אין לי אפשר, אז גם כן אם הגוי ירצה למכור את זה, יש חיתוך מיוחד של היהודים, גם אם הגוי ירצה למכור את זה או לתת את זה ליהודי אחר, אז יכול להיות שיהיה בעיה או לא יהיה בעיה, אני לא יודע, יכול להיות שמכריזים מקום שלא מכריזים, נגיד מקום שלא מכריזים. נו, מה הבעיה? למה אסור לי לתת לגוי גיד אנשי? אני לא אקח מהגוי את החלק הזה. אומרת הגמרא שלו. יזמין את שכן שלו יהודי לבוא. לא, לא לוקח. נגיד לא קשר. אין חיתוך מיוחד במקום הזה ולא מכריזים ואתה לא יודע כלום. מה הבעיה? המשנה מדברת בכלליות. אסור. אומרת הגמרא, למה משום שמואל? דאמר שמואל, איפה זה? כן. אמא, והיא באה את אמא משום דקה, גניב, גם כן הוא אומר שמה יתנה לו בפני ישראל אחרי, טוב, והיא באה את אמא משום דקה גניב לדעתה, בגלל שהוא גונב את הדעה שלו. He's stealing his mind של הגוי. תכף אני אסביר לכם. דאמר שמואל, אסור לגנוב דעת הבריות ואפילו דעתו של עובד כוכבים.
אסור לך לשקר, לגנוב את הדעה אפילו של הגוי. עכשיו, מה, איזה לגנוב? הוא הגוי, מה הוא בראש שלו חושב? אומר, זה היהודי הזה, הוא עבד כל כך קשה לחתוך את זה, הרי מה הוא, אתה שולח לו חתוך? הוא לא, עכשיו, הוא לא מכיר, כשזה שלם, המקום של הגיד ניכר, אתה יודע איפה הגיד, אבל כשזה חתוך, אתה לא יודע איפה הגיד נמצא, מה הגוי חושב בראש שלו? הוא יודע יהודי אוכל רק כשר, הוא יודע שיהודי לא אוכל גיד אנשה. מה הוא אומר? היהודי הזה כזה אדם טוב, הוא עבד כל כך קשה, בשביל מה? בשבילי, והוא נותן לי, תגיד, את הירך הזאת? אתה גונב לו את הדעה שלו, אומר, אסור. אז תגיד לו, יש תגיד אנשה. לא, נגיד, לא, מדברים שאתה לא אומר לו. לא, אם אתה אומר לו, ודאי שזה מותר, אין בעיה. שולח, מה זה שולח אדם? שולח אדם ירך, שולח. עם המשרת שלך. כך הזה תן את זה לבן הגוי. מה קורה? אתה מגונב לו את הדעה שלו, הוא חושב שאתה עבדת קשה, כאילו אתה באמת אוהב אותו. ובאמת אתה לא אוהב אותו. אתה לא באמת עבדת קשה בשבילו. הוא אומר, אפילו דעתו של מי? של הגוי. לא רק של היהודי, גם של הגוי עשו. ככה שמואל אומר, איך אנחנו יודעים? הגמרא אומרת, לאו בפירושה, איתמר מכללה איתמר. שמואל לא אמר את זה בפירוש, אמר את זה, היה סיפור שמזה הבנו שעשו לגנוב דעתו של הגוי. פעם אחת שמואל נסע במעבורת, היה מברה, זה מעבורת, היה צריך לנסוע באונייה, כמו אונייה גדולה כזאת, מצד אחד של הנהר, הצד השני של הנהר. איפה שמואל היה גר? בנערדיה, ברדד, שם יש הפירת, החידקל, יש שם הנהרות, נכון? הוא רוצה ללכת מפה לצד השני. היה גוי אחד, ראה את החכם של היהודים, תעלה יא חכם, תעלה, בוא תעלה למעלה. עלה שמואל, אין לו כסף, לא צריך בחינם, אל תדאג. שמואל רצה לשלם לו, להכיר לו טובה, אז מה הוא עשה? אמר לשמה שלו, לך תפייס אותו, לך תתן לו בקשיש, יעני טיפ. Go give him tip. הוא הלך, נתן לו טרפה, תרנגולת טרפה. שמואל ראה ככה, למה עשית? כעס עליו. מה עשיתי? אמר, יש לי טרף, אני נותן לגוי, מה הבעיה? מותר אסור, לא? הוא אומר, לא אסור לך. למה? מה הוא חושב? אם אתה אומר לו שזה טרף, היה לי אחד שאני לא רוצה אותו, אני נותן לך את זה, בסדר, מותר, אין בעיה. אבל אם אני לא אומר לגוי, מה אני אומר לו? זה, אני מראה לו תרנגולת שחוטה, יפה. אני אומר לו, מה הגוי חושב? תראה, הבן אדם שחט תרנגולת במיוחד בשבילי. איזה אדם טוב הוא. איך הוא אוהב אותי? גנבתי לו את הדעה שלו. זה דעה אחת בגמרא. דעה שנייה אומרת, באמת, הוא פתח לו חבית של יין, והוא נתן לו להרגיש, או להבין שזה יין לא מזוג, לא מהול במים. אתם יודעים, יש הבדל אם זה יין עם מים או יין בלי מים. בלי מים, הוא יותר יקר, עם מים, צ'יפ, כן? אז הוא נתן לו להבין שהיין זה לא מזוג. ושמואל כעס עליו. מה אתה עושה? אתה שיקרת על הגוי, כן. במשחטה בירושלים, כן. ממאה עופות, 20 מהם הם לא כשרות. יפה, מה עושים? שולחים את זה לרמאללה. יפה מאוד. אז אתה בא, אתה נותן... מה אמרתי? מה אמרתי? כשהגוי יודע, אין לי בעיה. לא, אחד מהפרט הזה גוי, הוא לוקח את הבשר, הוא שולח את זה לרמאללה. אז הוא יודע, אז אין לי בעיה. Of course, I have no problem. Okay. כל הבעיה מתחילה שמה? אתה נותן לו להבין שזה מה? כשר. שזה יותר טוב. לא, אם זה טרף, הוא יודע שזה טרף, אין לי בעיה. מה היה הבעיה בסיפור? שהוא חשב שהיא שחוטה. בסיפור. הגוי, הוא נתן לו להרגיש שזה שחוט. והוא באמת גנב לו את הדעה. רגע, אני לא מבין עכשיו. אבל גוי צ'יקן, buy chicken, pound $3. I buy it for $8. Right. Pound. But he knows this chicken is $3. He never shop kosher. He knows the value of the chicken is $3. הם יודעים, הם יודעים, הגויים, היה פעם חנויות. הוא יודע כמה kosher. תקשיב. אכפת להם kosher. יש לך, הגמרא אומרת, 9 חנויות כשרה, 1 טרפה, או הפוך. 9 חנויות טרפה, 1 כשרה. מה היה? היו מוכרים, כל אחד, היהודי ליד ערבי, ליד הגוי. כל אחד יש לו חנות שלו. וכל אחד שם את המחיר שלו. כל אחד יודע. עכשיו, למה אני מוכר את הצ'יקן שלי ב$3, והוא מוכר את זה בשביל ב-$10? למה? כי זה יש לו רבי, הוא משלם גם לרבי אקסטרה.
והוא משלם למנקר עוד אקסטרה, יש לו יותר הוצאות מהערבי. הערבי יודע, אז הערבים לא טיפשים. הם יודעים שהיהודים, גם כן עד היום, תלכו כל סופרים, הערבים או הגויים קונים דווקא כושר. למה? הם יודעים, זה יותר קלין, יותר נקי, יותר... צערנו הרב, גם כן לא, עכשיו היה בארץ סיפור, אחד נכנסה, אבל זה לא קשה, היה מסעדה של שף אחד מאוד גדול בתל אביב, אני לא חושב שהיא קשרה, ו-20 אנשים קיבלו סלמונלה, קיבלו הרעלת קיבה, ברמינה, נכנסו לבית חולים, לא עליכם, שמשמור, כן? היה, מה? מסעדה יקרה, משלמים שם $1,000 למנה. 1,000 שקל, סליחה, בארץ זה 1,000 שקל. 1,000 שקל למנה הם שילמו. 1,000 שקל, אתם יודעים מה זה לאכול בארץ 1,000 שקל? פה כאילו אתה אוכל $1,000. שילמו 1,000. כן, ה-1,000 לך שלומו, ו-200 הלכו לבית חולים. כן? הלכו למסכנים. זה למה? יש על המקום שהוא קשר. אבל מול האנשים זה מקום קשר? לא, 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 לא. היה פעם אחת בארץ, מקום שהוא קשר, והמשגיח לא שם לב, שלחו את הערבי לקנות, שלחו אותו לקנות בשביל העוגות, שמנת פרווה, איך אומרים, מרגרינה. הוא הלך, קנה חלבי. המשגיח לא שם לב, ואללה, עוד רוב הכניסו את זה. הייתה ילדה אחת שהיא אלרגית לחלב. ישר שלחו אותה לבית חולים, והסיפור הזה התפרסם בכל הארץ, מסעדה כשרה, איך יודעים? היה עשה טעות, ראו במצלמות, שערבי הלך, קנה, בסוף זה... אבל אשמת היהודי שלנו. ודאי, ודאי. לכן, גם כן בדברים האלה, כן, אף על פי שקשר בדרך כלל זה נקי, לא כל קשרות נקייה. צריך לראות, צריך לבדוק, צריך לדעת. אני עבדתי במסעדות. אני ראיתי מה קורה במקומות. ראיתי מה קורה במקומות. יש מסעדות שעבדתי באמת נקי, הכל, באמת, הכל הזמן. אני אגיד לכם משהו, אני אגיד לכם. יאמר לזכותו. אולימפיק פירה. אולימפיק פיתה, אני הייתי בודק להם את הירקות למטה. אני הייתי רואה, בודק את הבשר, בודק את הירקות, בודק הכל. עבדתי 3 שנים משגיח. תקשיבו, המקום שם היה נקי, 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 נקי. אקסטרמינטור בא פעמיים בחודש. פעמיים בחודש, הוא לא משחק משחקים. לא משחק משחקים. הוא צריך לרשום את זה של הרדפה. כן, לא רק זה, אבל לא רק את לפעד, לא היה לפעד, אני אעשה לפעד. תמיד, אף על פי שלא היה לפעד. אנחנו יודעים מתי הם מגיעים, הבהמות האלה. יודעים, אבל תמיד האלה למטה תמיד היה להם כובעים, אפילו שלא צריך כל הזמן לשים כובעים, די, מספיק עם השטויות האלה, אבל נו, בסדר, יש כובעים כל הזמן, יש תמיד היה נקי, מסודר, הכל תמיד, אתה רואה, תמיד הוא בין דבר לדבר שהוא עושה, הוא שם שם מים, מנקה, רואים מקום נקי, וזה כשר, אם היה משהו שהיה מפריע לי, הייתי אומר לו, הייתי אומר, חביבי, מה זה ככה? יש מקומות שאתה יודע שכשר וגם נקי, יש כמה מקומות שאתה יודע כשר ולא נקי. זה למה חלב ישראל הכי פשוט, חלב ישראל נגמר. חלב ישראל הכי טוב, אבל גם כפה אתה לא יודע למה עושים לך בישולים הבעיה. לוקחים לך משהו שהוא לא כל כך נקי, סיר לא כל כך נקי ומבשלים איתו וזה. לא, זה סיפור אחר. אבל לא ידעתי שזה כאילו, זה מותר להגיד להם לערבים, זה הלו שהם שוחטים, הלו זה בא בקרוסל, אתה יודע? כן, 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 כן. הם שוחטים מה כן, מה לא, עכשיו הולך לרמאללה. כל עוד שהוא יודע, כל עוד שהוא יודע, תראה, אתה לא, קודם כל אתה מוכר לו את זה, אתה לא שולח לו מתנה, זה דבר ראשון. לא, לא, אתה מוכר מה, מכסים. במקום 10 שקל לעוף, 6 שקל. כל עוד, כל הבעיה שלנו פה, מה? לא למכור, למכור אין לי בעיה. לתת לו מתנה, שהוא חושב שאתה אוהב אותו באמת, והוא לא, אתה לא אוהב אותו, אתה גונב לו את הדעה. אסור לגנוב דעת הבריות, הוא לא אמר דעת היהודים או דעת הגויים, דעת הבריות אסור לגנוב. אסור לך, אפילו לערבי, להגיד לו בחבק, בחבק, יא חביב אלבי, יא אוסטאז, יא מוכתר, יא אני יודע מה אתה אומר לו, וזה אחר כך הוא הולך, הרבה מים, מה שבך שתמות, שתשריף, שתקבר, אני יודע, זה אסור, זה אסור. או שאתה לא, אל תגיד לו בחבק, אל תגיד לו, אבל אל תקלל אותו, לא, תקלל אותו, אבל אל תגיד לו בחבק, כמו סתם אנשים ברחוב, או... שאל תגיד לו בחבק ואל תקלל, או שאל תגיד לו כלום ותקלל אותו כמה שאתה רוצה מהבוקר עד הלילה. אל תשחק שאתה... למה? עוד פעם. זה לא בשבילו. זה לא בשבילו. זה לא בשביל מי זה? בשבילי. שאני אהיה אדם ישר. כשאתה פייק אצל ערבי גם כן יגונה פייק לבני יהודי. כשאתה גונב, לכן אמרתי לכם גזל לגוי. כשאתה גונב מגוי ואתה מתרגל לגנוב, אז גם כן אתה מתרגל מה? שאדם מתרגל לגנוב, גם כן יגנוב מהיהודי בסוף.
כן, אבל בואו עכשיו, בואו תבינו עכשיו מה שאמרתי לכם. התורה לא אמרה את המילה רעך. מה אמרה? עמיתך. מה זה עמיתך? לא עם, לא עם שלך, עמך, עמיתך, your friend. אבל מה אמרנו? Friends, ידידים. לא חבר. Acquaintances. אה? איך הוא זה? Acquaintances. הנה, עכשיו אתם מסתכלו בפסוק, וכי תמכרו ממכר מיד עמיתך. עמיתך, הגוי. אל תונו איש את אחיו. אבל זה לא אחי, זה גוי. בדבר הזה, בדבר הזה, הוא צריך להסתכל עליו כמו אחיך. עכשיו זה מסתדר. אחרי מה שהסברנו, עמיתך, מה זה עמיתך? עמיתך, סתם בן אדם. כי אם היה אומר רעך, וכי תמכרו ממכר לרעך, אל תונו איש את רעך, לא תונו איש את רעו, אני מבין, אבל לא אמרנו את זה. מה אמרנו? עמיתך, עמיתך זה אחד פחות מרעך. עכשיו אנחנו מבינים, אבל התורה אמרה עמיתך ולא אמרה רעך. ואהבת לרעך כמוך, לרעך, לחבל היהודי, אתה חייב לאהוב אותך כמוך. היהודי, רעך. כן? אדם מוצא את העבדה של מה? החידו, עבדת רעך, גם כן שם כתוב בעבדה, בפרשת שופטים. כן? שופטים, לא שופטים, משפטים. כן? או גם כן בפרשה שעברה בקדושים, גם כן. כי תראה את חמור שונאך ובצע חמנסאו. כן? שונאך. אבל שם לפני כן, כי תראה את חמור רעך. כן תעשה את זה. עבדת אחיך, חול עבדת אחיך. לא, זה עבדת אחיך. תביא לי את החומש רגע. שכחתי את הפסוק. גם כן כתוב שם רעך. בקדושים. שמיני. איפה זה? אחרי מות קדושים. כתוב שם, תראו איך התורה מדויקת, זה לא סתם. התורה היא מדקדקת במילים שלה. את חוקותיי במתך, איפה זה? פה. קדושים. תקלה, חברש. תעשו אבי המשפט. תסתכלו, בצדק תשפוט עמיתך. לגבי המשפט, התורה אומרת עמיתך. למה? כי במשפט אתה חייב גם כן לעשות משפט צדק. משפט צדק זה לא משנה בין יהודים או בין ערבים או יהודים. תמיד צדק משפט. לכן בצדק תשפוט עמיתך דווקא. אתם רואים שהתורה משנה בין עמיתך לרעיך. איפה זה אבל? נו. זוכר שהיה... זה לא בקדושים. איפה זה היה? אז כמו שאמרנו במשפטים, נכון? משפטים וגם יש לך דברים. למה שחיטה כזאת makes a difference? דברים. אה? למה שחיטה כזאת ושחיטה כזאת makes a difference? מה זאת אומרת? קח דוגמה, מחמוד וקר את התרם. לא, זה כבר דברים שונים, זה לא שייך. זה לא חשוב. אחד רוצה את הרב שלו ואחד רוצה את הרב שלו וזה רוצה את הרב הזה וזה רוצה את הרב הזה. איפה זה? איפה זה? הנה. הנה, אני בטוח. כן. So they have the halal meat. Meat, whatever they want on the... So that's why I'm asking the rabbi, because I used to watch my cousin, even now. הנה. כי תפגע שור אויבך, או חמורו טועה. השם תשיבנו לו. כי תראה את חמור שונאך ובית החפנזאו. וחללתם עזוב ועזוב ועזוב עמו. כן? אבל הוא לא אומר, לא כתוב שם רעך. במקום אחר כתוב רעך. פה זה אויבך, פה זה שונאך. לא זוכר. טוב, אני אבדוק את זה. אני לא זוכר את הפסוק. יש פסוק, יש פסוק. לא זוכר אותו, מחילה. תסלחו לי על זה, אני לא זוכר. אבל התורה אומרת, המילה רעך. המילה אומרת רעך. ברעך זה אצל היהודי. עמיתך, אצל הגוי. למה הוא גם כן נקרא בתור ידיד. זה נקרא ידיד שלך. לכן צריך לשים לב לדברים האלה. כן, מה רצית לשאול, אדוני הצדיק? בין חלל לקשר, זה לא אותו דבר? מה פתאום? חלל. חלל, אתה אומר בסמילה. בסמילה רחמנה. זה השחיטה שלהם. חלל. כן, כן, נו. השחיטה שלהם אותו דבר? כן. לא, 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 מה פתאום? חלל הוא יכול לחזור רק כמה פעמים. יהודים. אצל היהודים. בוא, הוא יכול לחזור כמה פעמים. בוא תבין, בוא תגיד דבר אחד. בעיני השחיטה יש חמישה דברים. חמישה דברים בשחיטה. יש אגרמה. מה זה אגרמה? יש
אני אגיד לכם, יש דברים... איזה וין לנגוע? לא, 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 מה אתם וין לנגוע? מה וין לנגוע? לא וין ולא שום דבר. תקשיבו, קודם כל, סכין צריכה להיות שלא פגומה. חלקה מאוד, מעבירים אותה לאצבע כמה וכמה פעמים, לראות שהיא לא פגומה. נגיד שלא, נגיד שלא פגומה, נגיד שלא פגומה. עכשיו, בא שוחץ, והוא ככה. חלדה, יש חלדה, גרמה. ומה עשה? לקח את הסכין ולחץ. זה טרף. טרף. מדבר על בשר או על אופן? לא משנה, מה זה משנה? לחצת את הבשר, לחצת... הוא עושה את זה ככה, מה... תקשיב, אני אומר לך. לחצת, זהו, טרף. שהית, שהית, שמת את הבשר ולא עשית, הרי צריך להיות הולכה והבאה. נכון? אחד, שתיים. עכשיו, זה מה עשה? עשה ככה, בינתיים דיבר עם חברו, שכח, ואז עשה ככה. נטרף. זהו, זה כבר. או שהאדם שהה, שהה, עכשיו, או שנגיד היה מישהו ששחט ואנחנו לא יודעים משחט. כן? יש, כמו שמרן כותב, בהלכות שחיטה, גוי ויהודי עומד על גביו, אם זה קשר, זה לא, אישה וגדול עומד, קטן וגדול עומד על גביו. יש הלכות בדברים האלה. אצל הערבים אין כל הדברים האלה. אצל הערבים, או אצל כן, הערבים, שאומרים לך בסמילה, הוא לוקח, הוא פרח מסור, הוא לוקח. לא אכפת לו. גם כן, אם יכול, אצל הערבים מותר להרוג, לראות בה, לראות בה, ואחר כך הוא שוחט אותה, זה גם כן מותר אצלהם. הוא יורה בה, או עוצר אותה. צריך להוסיד. כן, ואחר כך אתה שוחט אותה, מוציא לאדם, זה מספיק, אצלנו זה לא ככה. הם בודקים את הבשר אבל? מה פתאום? אנחנו בודקים את הריאות, בודקים צומת הגידין. בודקים... אתה מבין? כן, אצלהם פשוט. ברוך אדוני לעולם, אמן. רגע, רגע, אני לא, סליחה, אני שכחתי. אני, כל הסיבה שמסרתי את כל השיעור הזה, זה בשביל דבר אחד. בשביל דבר אחד ולא אמרתי אותו, אני אוסיף לכם 5 דקות. אני לא סיימתי, מחילה. אני אקח לכם מהזמן שלכם, מה שעה עכשיו? בסדר, אני עוד 5 דקות. כל העניין שדיברנו זה רק בגלל דבר אחד. זה העניין של אמונה בקדוש ברוך הוא. כל העניין של שמיטה הרי זה אמונה בקדוש ברוך הוא. אם אנחנו אמרנו את כל השיעור הזה ולא הבנו מה הסיבה של השיעור, זה לא שווה. כל הסיבה של השיעור הוא בגלל דבר אחד. אמונה בהשם. בהונאת דברים... אין כל כך עניין של אמונה בהשם, אבל עדיין יש, קצת יש עניין של אמונה. והונאת ממון זה הניסיון של האדם. הוא חושב שאם הוא ישקר על האדם, הוא יקבל יותר כסף. אם הוא יעשה שטיקים וטריקים, הוא יקבל, הוא יכול להרוויח יותר כסף. ממונו של אדם קצוב לו מערב ראש השנה עד ערב ראש השנה. לא ישתנה לך שום דבר, חוץ משכר של אדם הוציא על שבתות והם טובים ולימוד תורה, בצדקות שהקדוש ברוך הוא מחזיר לו בכפל כפליים ואפילו יותר. אבל בעניין של פרנסה של האדם, אדם יש לו קצוב לו. אתה חושב שאם אתה עכשיו תעשה יותר, תעשה כל מיני עניינים ותשקר וזה, יהיה לך יותר כסף? לא יהיה. לאדם לא יהיה לו יותר כסף. צריך ללמוד את הדבר הזה. לכן מה התורה אומרת? לא תורים משתחים. אבל אני יכול לעשות עוד 100,000 דולר. אני יכול לעשות עוד כמה דולרים. אחד אומר לי, אני לא נוגע בפרוטה. שלא שייכת לי, נכון, בפרוטה אתה לא נוגע, אבל 100,000 דולר אתה נוגע. למה? כי הניסיון הוא לא בפרוטה. אוקיי, אבל אם זה, אז למה אני מתפלל על פרנסה? רגע אחד, רגע אחד. אתה, ומה קיבלתי כבר? אנחנו אמרנו שלאדם יש אפשרות שהקדוש ברוך הוא ישלח לו את הפרנסה שלו, נגיד, נקצב לאדם 100,000 דולר, כן? אתה מתפלל על הפרנסה לא רק על 100,000 דולר, אתה מתפלל גם כן איך זה יבוא אליך. עד סוף השנה, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא ייתן לך את ה-100,000 דולר, אלא קיבלת כבר את ה-100,000, כן? הוא תהנה מזה. אבל מה לא תהנה? בדיוק. או שהוא ייתן לך אותה בבת אחת, תגמור אותם, עכשיו יש לך עוד 6-8 חודשים, אין לך כסף בכיס. קיבלת, קצת לך, השנה שאין לך. איך שזה יתחלק לך לשנה, זה תלוי בתפילות של האדם. של האדם יהיה ברכה בכסף, זה תלוי בתפילת הפרנסה. דרך אגב, רציתי היום, היה לי הרבה מה להגיד לכם, אבל התעכבנו על הנושא הזה של הגמרא, כי זה בא לי באמצע. אז הייתי חייב להגיד את זה. אבל אתם יודעים שאנחנו אומרים למנצח, מזמור לדוד, להשם הארץ ומלואה, לדוד מזמור לא מהארץ ומלואה, בפתיחת האחד של פרנסה, בראש שנה ביום כיפור. כן?
יש לי פירוש מושלם על למה, איך זה מתחבר ללוטו נויש את עמיתו. לדוד מזמור, לאדוני הארץ ומלואה. רגע אחד, אני לא מבין. אתה אומר לאדוני הארץ ומלואה. אתה אומר להשם הארץ? זה לא נכון. אתה אומר בפסוק אחר, השמיים שמיים לאדוני, והארץ, אתה לבני אדם. אז באמת, הארץ שייכת למי? לבני אדם, לא להשם. מה אתה אומר לי? להשם הארץ ומלואה, זה שייך להשם. איך זה יכול להיות? באמת, מאוד פשוט. כאשר אדם יש לו אמונה בקדוש ברוך הוא, והוא הולך בדרך אמיתית, השמיים שמיים לאדוני, והארץ שייכת לי. ואז אני גם כן מסדר אותה כמו שצריך. אבל כאשר האדם חושב שהארץ לא שייכת לו, לא שייכת לחשב, סליחה מחילה, הוא לא הולך בישרות. הוא לא הולך בישרות. אז מה הקבחו אומר לך? אדוני, הארץ ומלואה. הארץ שייך לקדוש ברוך הוא וכל מה שיש בה, זה לא שייך לך. אם אדם הולך בישרות, לכן מה אומר לך הקדוש ברוך הוא? קודם כל אתה צריך להבין להשם הארץ ומלואה. קודם כל להשם הארץ ומלואה. כן? רגע, אז מי יעלה בהר השם? איך אתה יכול להגיע למצב של לעלות בהר השם? ומי יקום במקום קודשו? איך אתה יכול להגיע לדרגה של כמו השם, להיות אחראי פה על הארץ הזאת? מי יעלה בהר השם? זאת אומרת, מי יעלה לדרגה הזאת שיהיה הבוס של הארץ הזאת, כמו שהקדוש ברוך הוא הבוס של השמיים? נקי כפיים ובר לבב. אדם שהידיים שלו הם נקיות, אין לו גזל ביד. הוא לא נשבע למרמה, הוא אומר לך, אי בחבק, והוא שונא אותך. אני נשבע לך שאני אוהב אותך, אני נשבע לך שזה... כן? אל תהיה שקרן. אל תשבע על השקר, אל תגנוב. נקי כפיים ובר לבב. אתם יודעים למה אנחנו אומרים את זה בערב ראש השנה? כי בערב ראש השנה מזונתיו של אדם קצובים לו מערב ראש השנה ועד ראש השנה. מה אתה צריך לדעת בראש שלך? הפרנסה זה לא מאף אחד אחר, אתה לא צריך לקנות את הפרנסה ב-$100,000. מספיק שתגיד את המזמור הזה בכוונה, ותתבונן מה אתה אומר. לשם הארץ ומלואה, הקדוש ברוך הוא נותן לך את זה. ואתה יכול להיות בדרגה של הקדוש ברוך הוא, מי יעלה בהר השם, מי יכול לעלות להר השם, להיות כמו הקדוש ברוך הוא פה בארץ הזאת. כן? נקי כפיים ובר לבב. אשר לא נסע לשם נפשי ולא נשבע למרמה, הוא לא נשבע סתם, הוא לא משקר. ואז מלך הכבוד סלע. הקדוש ברוך הוא מסתכל, בזה אתה מכבד את הקדוש ברוך הוא, אתה מרים את מלכות דקדושה למעלה. בזה שאתה יודע איך להתנהג בישרות ואמינות, ולא לפחד להגיד את מה שמגיע לך. מגיע לך 100,000, תגיד מגיע לי 100,000, אל תשקר לאדם. תהיה אמיתי. אולי, maybe, ככה וזה, שלא ידע ש... לא, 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 לא. תגיד, מה מגיע לך תקבל? כי בכל אופן זה יגיע לך. בכל אופן, מה שאנחנו מגיע לנו, אנחנו נקבל. אז בשביל מה להיות, לעשות שטיקים וטריקים? חביבי, אתה רואה פה את העבודה הזאת, צבע, שיט רק זה, אני משער, צריך לעלות לי $150,000. אחרי שבאת עשית חשבון נכון, יש אנשים טיפשים, חמורים גדולים, כן? בעם ולא יודעים. הוא אומר לך, $100,000. אחרי זה הוא ראה שעשה טעות. עשה טעות, ואז הוא מתחיל לשקר עליך. לא, זה לא בדיוק ככה, וזה לא בדיוק ככה, וזה... בשביל מה? בשביל מה? לא נשבע למרמה, אתה לא משקר על הבני אדם. אז מה תגיד לו, חביבי? שאמרתי לך את האג'סטין הראשון, עשיתי טעות. זה לא הנכון, זה לא המחיר הנכון שצריך לעלות את הדבר הזה. עשיתי חשבון כמו שצריך, והגעתי למצב שצריך לעלות 250,000. לא אחרי שהתחלת את העבודה, כי אחרי שהתחלת את העבודה כבר אתה לא יכול לתת. אתה צריך לפני, לא אל תהיה טיפש. ואחר כך אתה צריך להתחיל לרמות, ולזה, אני מכיר אנשים כאלה. כן, אז איך המחיר, מחיר, אחר כך הוא קולט שהוא יוצא בהפסד, ואז הוא מתחיל לספר לך סיפורים, לא התכוונתי לזה, התכוונתי לזה. תגיד, טעיתי, טעיתי, אין מה לעשות. ואם אתה תגיד את זה מההתחלה, טעיתי, תאמין שתקבל עוד יותר עבוד. לפני שהתחיל טעות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, נביא חננה, בן עטשי אמן. עשה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל.